שלום ילדים וילדות, איזה כיף שחזרתם אלינו לממלכת השחמט. היום אנחנו סוף סוף נתחיל להכיר את כלי השחמט. והכלי הראשון שנפגוש הוא אחד הכלים החזקים בממלכה. אתם מוכנים להכיר אותו? קבלו עם מחיאות כפיים סוערות את הצריח. הצריח הוא אחד הכלים החזקים בממלכה. תראו אותו, ממש מגדל עשוי מאבן חזקה, כמו בניין שיכול לצעוד למרחקים. הצריחים הם כלים מאוד מאוד חשובים. על לוח השחמט יש ארבעה צריחים, שניים שחורים ושניים לבנים, אשר עומדים בפינות הלוח ושומרים על הממלכה. הצריחים שלנו הם כלים מאוד מאוד ישרים ודייקנים, ולכן הם תמיד נעים על לוח השחמט בשורות ובתורים. אם אף כלי לא יעמוד בדרכם, הם מסוגלים לנוע אפילו שורה שלמה בתור אחד. היי, תראו, זו אמא שלי, המלכה של הממלכה. היא הלכה ליער כדי לקטוף פרחים, ועכשיו נוכל לקשט בהם את כל הממלכה. אוי לא! אוי לא! יש רוח חזקה, וכל הפרחים שלה עפו והתפזרו על כל הלוח. אבל אל תדאגו, כי אני חושב שהצריח שלנו כבר בא לעזור לה. פרח ראשון, פרח שני, פרח שלישי, פרח רביעי, פרח חמישי, ופרח אחרון, יש! הצלחנו לאסוף את כל הפרחים. תודה רבה לצריח שלנו. אני אתן אותם למלכה. מוכנים לשמוע את שיר הצריח? כן! טובים, חצוצרות, שלוש, ארבע, ו... אנחנו הצריחים, הכלים הישרים, בשורות ובתורים. אנחנו צועדים ועל הממלכה מגנים. תודה רבה לצריח שלנו. ועכשיו אני חייב ללכת למשימה חשובה על לוח השחמט. אז להתראות בשיעור הבא בממלכת השחמט.